שלום לכם, צופים יקרים. אנחנו ערב פרשת וישב, וישב יעקב, ערב חנוכה. אנחנו היום נדבר על הנושא של מציאת חן. בהקשר לפסוק, ויהי השם את יוסף, ויהיה אליו חסד, ויתן חינו בעיני שר בית הסוהר. הקדוש ברוך הוא עוזר ליוסף לשאת חן בעיני כל רעיו. בעיני שר בית הסוהר, בבית אדוניו המצרי. כיצד נעשה את הפעולה הזאת? זאת אומרת, שאלה עקרונית, האם הקדוש ברוך הוא מתערב במחשבותיהם של בני אדם, וגורם להם לאהוב את זה ולשנוא את זה? או אולי שהקדוש ברוך הוא עוטף את האדם באיזושהי הילה שיוצרת חן, או אולי משהו אחר לגמרי. הקדוש ברוך הוא לא מתערב המחשבות, זו הבחירה החופשית. לעומת זאת, הקדוש ברוך הוא יוצר מציאות, יוצר נסיבות, שהן גורמות למחשבות. אז אם הקדוש ברוך הוא מסייע ליוסף להצליח, אז הוא מוצא חן בעיני מי שהוא משרת אותו. אז ויהי השם את יוסף, עזר לו להצליח בכל ההחלטות שהוא ביצע, וכך מצא חן בעיני שר בית הסוהר. זה הפירוש, ויתן חינו בעיני שר בית הסוהר, באמצעות ההצלחה. כך גם קרה עם פוטיפה, ויהי השם את יוסף, והיא איש מצליח, והיא בבית אדוניו המצרי, וירא אדוניו כי השם איתו, וכל אשר עושה השם מצליח בידו, וימצא יוסף חן בעיניו. הדברים מפורשים, לא צריך להמציא אותם. והיינו, הקדוש ברוך הוא עוזר לאדם להצליח. הוא מסדר את המציאות מסביב שהוא יצליח. ובעקבות כך, פוטיפר רואה אותו, אוהב אותו, מוכן להפקיד בידו את כל מה שיש לו. וכל אשר יש לו נתן בידו. כך מצא יוסף חן בעיני פוטיפר. לפי זה, איך נסביר את מה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, ונתתי את חן העם הזה בעיני מצרים. והיה כי תלכו לא תלכו ריקם, ושאלה אישה משכנתה ומגרת ביתה, כלי חסד וכלי זהב וסמנות. כלומר, אני אגרום לכך שהעם ירצה לתת לכם חפץ לב, כלי חסד וכלי זהב וסמנות. מדוע? ועל מה? גם כאן, לא שהקדוש ברוך הוא שינה את דעתם של המצרים. אלא שהוא יצר מציאות של 10 מכות, של האיש משה גדול מאוד בארץ מצרים, בעיני עבדי פרעה ובני העם. והעם ביקש שבני ישראל יצאו לזבוח להשם, ועל ידי כך הם האמינו שיתברכו, ולכן הם יכולים לתת להם כלי חסד וכלי זהב ושמלות, שבהם ילכו לעבוד את השם. הרי הם ראו את כוחם של בני ישראל. זה הפירוש שנתתיך את חן העם הזה בעיני מצרים. וכך הפסוק אומר בפירוש, ויתן השם את חן העם בעיני מצרים, גם האיש משה גדול מאוד, כלומר התורה מסבירה איך מציאת החן הזאת עובדת. או במילים אחרות, הקדוש ברוך הוא לא מתערב במחשבותיהם של בני אדם. האם תמיד ההצלחה היא גורם למציאות חן? לא. לפעמים ההצלחה גורמת לקנאה, גורמת לשנאה. וראינו את זה. ראינו את זה אצל יעקב אבינו, וישמע את דברי בני לבן למור, לקח יעקב את כל אשר לאבינו, ומאשר לאבינו עשה את כל הכבוד הזה, ומצלחתו של יעקב נובעת מלבן. רואים את זה אצל יצחק והפלישתים. ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא 100 שערים, ויברכהו השם. הצלחתו של יצחק גרמה לקנאה, ויקנאו אותו פלישתים. כנ"ל יוסף ואחיו, פרשת השבוע, וישנאו אותו, ולא יכלו לדברו לשלום. מדוע? כי הוא היה חכם, הוא היה בעל חלומות, הוא היה חוזה גדול, הוא היה יודע לבאר חלומות, וגם הוא זכה לאהבת אביהם. אז לא תמיד הצלחה מביאה למציאת חן, לפעמים מביאה לידי קנאה. הכל תלוי בדבר אחד, מהו המפתח? אם ההצלחה משרתת
את מי שסביבו של האדם המצליח, אז המצליח מוצא חן בעיניו, שבסופו של דבר הצלחתו משרתת את סביביו. אבל אם הצלחתו היא גורם מפריע לשכניו, אז מקנאים בו. יוסף מצא חן בעיני פוטיפר, כי הצלחתו של יוסף היא הצלחתו של פוטיפר. שר בית הסוהר, הצלחתו של יוסף היא הצלחת שר בית הסוהר. כלומר, לא מספיק שאדם יצליח, אלא הוא צריך לגרום לכך שמי שעומד מולו יבין שההצלחה שלו היא תלויה בהצלחה שלו. כלומר, בעצם הצלחה של המוצא חן היא משרתת את אדוניו או את מי שהוא נמצא מולו. יוסף, קינאו בו. מה הוא אמר להם בסוף? וישלחני אלוהים לפניכם, לשום לכם שאריד בארץ ולחיות לכם לפלטה גדולה. כלומר, אני משרת אתכם. אני מלך פה במצרים למענכם. כלומר, הצלחתי היא לטובתכם. אם היה יוסף אומר את זה כבר מלכתחילה, לא היה מתנשא למור אני אמלוך. ולא יבואי לו, המלוך תמלוך עלינו, אתה בא במקומנו. הוא היה אומר להם, לא, אני מתכנן בעזרת השם במלכות לשרת אתכם. אני אמור להטיב אתכם, להחיות לכם מפלטה גדולה, אז אולי כל ההיסטוריה הייתה משתנה. לבן הארמי ניצל את התכונה הזו כדי לרמות את יעקב. הוא אומר לו מילים כאלה יפות, עוטף אותה במחוואות, ניחשתי. ויברכני השם בגללך, כך אומר לבן ליעקב, ונותן לו להבין, נותן ליעקב להבין שלבן באמת חושב שהצלחתו נובעת מהצלחת יעקב, אז הוא לא מקנא בו. אז מותר ליעקב להמשיך להצליח, אפילו לבקש העלה במשכורת. ולכן הסכים יעקב לעבוד עוד 6 שנים, אבל זה היה תרגיל של לבן. ואיפה רואים את התרגיל הזה? בהמשך. הוא שמע את דברי בני לבן. מה הם אומרים? לקח יעקב את כל אשר לאבינו, ואשר לאבינו עשה את כל הכבוד הזה. זאת אומרת, לא הצלחתו של לבן נובעת מברכתו של יעקב, אלא הפוך. ברכתו של יעקב נובעת מהצלחת לבן. כאשר הם נפגשים, אומר לו לבן, הבנות נותיי, הצון צוני, וכל אשר אתה רואה לי הוא. כלומר, בעצם, ממני באה הברכה שלך, ממני באה הצלחה שלך. עכשיו התגלה פרצופו של לבן, שכל מה שהוא אמר את זה בהתחלה, זה היה כדי להרדים את ערנותו של יעקב. כך גם יעקב אבינו, כאשר שולח לעשיו, הוא אומר לו, כה תאמרו לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, ברגע שאני העבד ואתה אדוני, כל מה שאני קונה, כל הברכה, כל ההצלחה שלי, היא לטובתך, אתה מקבל אותה. ואולי כך תראה את קנאתו של עשיו ביעקב, בהצלחתו של יעקב. זו הסיבה שיוסף, כאשר הוא מעדיף את בנימין, ונותן לו מתנות, אז הוא הוסיף לו ברכה קטנה. אלוהים יוחנך בני. כלומר, אני מתפלל שכל מה שאני מתעדף אותך, כל מה שאני עושה למענך, לא יגרום לקנאה של אחיך, אלא תמצא חן ביניהם. וזהו, אלוהים יוחנך בני. ועל כן ברכת כהנים מתחילה בברכה, יברכך השם ישמרך. אבל זה לא מספיק, כמו שאמרנו. צריך שהברכה הזאת תגרום למציאות חן. יאר השם פניו אליך ויחונקה. ויחונקה, שהברכה שאני מברך אותך, שברכתי אותך עכשיו, תגרום לך למצוא חן. ישא השם פניו אליך, וישם לך שלום. כלומר, אם אתה תהיה מבורך ותצליח ותהיה שמור וגם תמצא חן בעיני כל רואיך, תיתן להם להבין שכל ההצלחה שלך היא למענם, אז ישם לך שלום. לא יהיה קנאה ולא יהיה שנאה ולא יהיה תחרות. כלומר, כדי שהברכה תישמר וההצלחה תישמר, אדם צריך לפעול, כמו שהפסוק אומר, ומצא חן ושכל טוב, בעיני אלוהים ואדם. שבת שלום לכם ולהשתמע.